שנייה לפני שאתם מגשימים את החלום, זכרו שרכישת בית היא ההחלטה הגדולה ביותר שאנשים עושים בחייהם. גלו איך אפשר לחסוך הרבה עוגמת נפש והוצאות מיותרות על ידי הזמנת בדק בית הנדסי, המאבחן את כל מערכות הבית ותשתיות סמוכות. בדיקה הנדסית שתעשה עכשיו לפני חתימת חוזה, תמנע את מפח הנפש של מציאת רטיבויות, סדקים ובנייה לא חוקית. הזמינו כבר עכשיו בדק בית שמתבצע באופן יסודי, מקצועי ומקיף, שכמותו בוצעו מאות ברחבי הארץ. הידעתם שניתן לקבל כבר מחר בדיקה שתזמינו היום? אופקים, כי זה הבית שלכם. בדק בית, איתור ליקויי בנייה, ניהול ופיקוח. אנו מבצעים את הבדיקות בהתאם לתקנות הברורות והמחמירות של השיטה האמריקאית, כך ששום פרט אינו מתפספס. עם בדק הבית של חברת אופקים, תדעו את מצבו המדויק של הנכס אותו אתם קונים, ותזכו להבין טוב יותר אם העסקה שלפניכם טובה. הבדיקות שלנו כוללות בדיקה מקיפה של הדירה, ביקורת של מערכות החשמל, ליקויים בשלד, סדיקה וטיח חיצוני, לחצי מים וספיקה, ביוב ודלוחים, אלומיניום, ריצוף וחיפוי טיח וקירות, נגרות ומסגרות מטבח, דלתות, מעקות וכו', איתום ורטיבות, מחסנים וחנויות, ויותר מ100 בדיקות נוספות. הדוח שאנו מספקים הינו מפורט, מלא ופשוט לקריאה, והכי חשוב, אנו עובדים בשבילך ורק בשבילך. אופקים, כי זה הבית שלך. יש לכם שאלות נוספות? חייגו אלינו עכשיו 0722 70 99 50 או היכנסו לאתר שלנו www.homeinspection.co.il